שמי נירי, ואני רוצה לדבר איתכם על מחקר שאני עשיתי באוניברסיטה. אוניברסיטה היא מקום לימודים. לומדים באוניברסיטה אנשים מבוגרים. את המחקר שלי עשיתי באוניברסיטת חיפה. מה זה מחקר? מחקר זאת בדיקה של נושא שעדיין לא נבדק. במחקרים אנחנו מגלים דברים חדשים שלא ידענו קודם. לפעמים, בזכות מה שלמדנו מהמחקר, אנחנו מחליטים החלטות חדשות. בלי המחקר לא היינו יודעים על הדברים החדשים. אני רוצה לשתף אתכם במחקר שלי. משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות. אני עשיתי את המחקר שלי על נושא הזקנה. זקנה זהו שלב מאוחר בחיים. אנשים זקנים הם אנשים מבוגרים מאוד. כשאתם שומעים את המילה זקנה, על מה אתם חושבים? האם אתם מכירים אנשים זקנים? מה אתם חושבים עליהם? אתם יכולים לרגע לעצור את הסרט ולדבר על הדברים. כדי ללמוד על נושא הזקנה, קראתי מאמרים. מאמר מספר על מחקרים אחרים שנעשו בעבר. המאמרים שקראתי מספרים על נושא הזקנה של אנשים עם צרכים מיוחדים. אנשים זקנים לפעמים מתמודדים עם מוות של אנשים קרובים להם, חברים או משפחה. כשאנשים קרובים מתים, זה מאוד עצוב. חשוב לדעת שלכולם מאוד עצוב במצב הזה. חברים, משפחה וצוות יכולים לתמוך בנו ולעודד בזמנים האלו. אני עשיתי את המחקר שלי על נשים מעל גיל 50 שגרות כמוכן בדיור קהילתי במקומות שונים בישראל. הנשים האלה סיפרו לי דברים חשובים והייתי רוצה לשתף אתכם בהם. את זוכרת כשאימא שלך נפטרה? כן. את יכולה קצת לספר על זה? בשבילי שאימא נפטרה, היה לי רע. כל הזמן הייתי בוכה, אני רואה את זה. את התמונה שלה אני מתחילה לבכות, אבל סבלי מה אני אעשה. אני, שאימא שלי נפטרה, אני לא ידעתי. לא סיפרו לך? לא סיפרו לי. מתי סיפרו לך? אחר כך שאימא שלי נפטרה. היית בלוויה? לא. אבא אמרת שהיה לך מאוד רע. את מי שיתפת בקושי? בהתמודדות. חברה שלי. חברה שלך? כן, דיברת עם הצוות? עם צוות של האוסטל. שאף אחד לא עוזר על מה שאני סבלתי. מה שאני סבלתי זה היה מספיק. מה שאני סבלתי, זה היה כואב לי שאת לוקחת כפית ואת עושה חור בלב, ככה זה. ככה הרגש כשאימא נפטרה? כן. מה עזר לך לצאת מהמקום הזה? מה עזר לך להרגיש יותר טוב? כלום, אח שלי הקטן עזר לי. במה? מה הוא? איך הוא עזר? קוראים לו ברוך. הוא עזר לי לא לבכות. בכית הרבה? בכיתי הרבה. זה האימא, זה בשר ודם, אין יותר טוב מאמא, אין. אמא או עושה אוכל טוב או עושה אוכל לבית, דואגת,
קונה, מבשלת, אבל היא הלכה זקנה. גם אני אומרת, אין לך חיים. אני שקטה. את מעדיפה לא לדבר על זה? לא. אני מעדיפה לשמור את זה בלב. את חושבת שזה יכול לעזור לאנשים לדבר על זה? יכול לעזור לאנשים. יש אנשים שיכולים, יש אנשים שלא יכולים. אני שותקת. ואיפה בכל זאת את מוציאה ככה את הכאב שלך? אם אני יושבת בחדר לבד. אז הכל יוצא. הכל יוצא. תודה על כל השיתוף. תודה על כל ככה ששיתפת אותנו וסיפרת לנו. תודה. תודה רבה. אנשים זקנים מתמודדים עם אתגרים חדשים. אנשים זקנים הם לפעמים חולים וצריכים לקחת יותר כדורים. אבל אם שומרים על תזונה נכונה ועושים פעילות גופנית, אפשר למנוע חלק גדול מהמחלות. חובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנה. אנשים זקנים לפעמים זוכרים פחות טוב. יש תרגילים מיוחדים שאנחנו יכולים לעשות כדי לשמור על הזיכרון שלנו. לדוגמה, משחק הזיכרון. מי שהוא אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצר. מה שהוא חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמון. את עיניי תראי ומה גם מקרי. חושך מתגנב, מונית שם מחכה. חתול רחוב קטן גובע ברעב. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מתחיל אצלי עכשיו.